אי שם על פני כדור הארץ, באזור המזרח התיכון, בצפון מדינת ישראל הקטנה, בלב הגליל ליד כרמיאל, נמצא היישוב הקהילתי הקטן נחמני. דבר לא חסר לתושבי היישוב החביבים, מגרשים לבניית בתים בשפע ובזול יחסית. טבע נפלא. אוויר פסגות ומזג אוויר מהמשובחים, אם לא ה. רק דבר אחד אין בנחמני. סניף של ברגרס. ולכן החלטנו לקום ולעשות מעשה. ביום שלישי ה-26.8.2011 כ"ד בתמוז תשע"א נצא לדשא שמול מזכירות היישוב ונקים מעל מחאה עד שיענו דרישותינו הצנועות והצודקות להקמת סניף של ברגרס בר במחמנים.